לקחנו את המשפוך, כך בבוקר יום שבת, ונסענו כל הדרך את הקהל בית המשפט. בכניסה היה סבבה, השומר היה נחמד, ואפילו אבא קיבל יחס מיוחד. ובינתיים למעלה אולם מתמלא, ומכניסים את החשובים. ויכול להיגמר ממש בקלות, אבל השניים לא מודים. ובינתיים מאחורה מתכונן לו השופט. בית המשפט עכשיו מוכן, אדוני יכול לצאת. בואו נתחיל את השימוע, כי צריך לתת זרים, כך או כך היום נחליט בו אם השניים יתחתנו. אז ספר לי מה ראית, בעיה ממש מוכרים, הם קצת התווכחו על משהו. לא הספקתי להקליט. אני מתנגד לתוקף וקורא לעד הבא, ממש ממש נגד, מדובר באהבה. נהגים עולים ביחד זה אחר זה, בעד ונגד העין. המשפט נראה ממש כמו מחזה. לא הספקתי להקליט. مشبلخ لفوقنا وحياة عيوني لفوقنا مشبلخ لفوقنا وحياة عيوني لفوقنا. אז תיגשו לסיכומים, כבר נהיה פה מאוחר. רבותיי המושמעים פה מדובר בזוג מוזר. הוא שחור להינותי, מה כבר יש פה להגיד? תבטלו את החתונה! לא הספיק להקליט. זה דיון ממש פתטי, הוא צבע את השיער, במקור די בלונדיני, ברחב יגר מוגר. לבטל זה די אבסורדי, כל המוזמנים כבר פה. הוא פשוט אוהב אותה והיא פשוט אוהבת אותו. המושבעים הגיעו להחלטה הגונה, את הגזר דין עכשיו נגיד. הזוג נמצא ראוי